ערך את שולחנו הטהור. החסידים שרים, הוא שקוע בשרפיו. לפתע הגביע הרבה את ידו אל מעל ראשי החסידים, אל קצה המזרח, אל מקום שבו לא היה איש. נופף בידו הקדושה לשלום. יצא שבת. כעבור שעות אחדות לקראת חצות הלילה, הגיעה אל העיירה עגלה קטנה, ועצרה בפתח הבית מדרש. ירדו ממנה 3 חסידים, והעיירה המנומנמת התעוררה. וכך סיפרו החסידים. יצאנו לפני מספר שבועות כדי להגיע אל הרבה בשבת, אבל המסע היה ארוך, והשלגים הפשירו, והשבילים בוצעים, והחיילים עומדים בגבולות, והדרכים משובשות. סוף דבר, מצאנו את עצמנו שעה לפני כניסת שבת, במרחק של כמה שעות מסדיגורה, בעיירה נידחת. אם נמשיך, ניכנס לספק חילול שבת. אין לנו ברירה, אלא לעצור כאן. קרובים כל כך, מרחק שעות נסיעה אחדות. ושבת. שבת ירדה לעולם. גם על העיירה שלנו באה. מנין אין לנו מחשבה טובה עלתה בי. ניצוץ של הערה. ובכן, תארו לעצמכם שיבואו אל הרבה שלנו עוד ועוד חסידים, יעריכו את השולחן עוד ועוד. הוא יצא מבית הכנסת, ימלא את הרחוב וימשיך להתארך. הרי אם היו מגיעים עוד אלפי חסידים, יכול שהשולחן היה מגיע אפילו עד אלינו, עד העיירה הזאת. ואז היינו יושבים כאן, בתי של הרבה. אם אנחנו יושבים בשולחן אצל הרבה, עלינו לומר לו כמו שאומרים בסדיגורה, לחיים רבה, לחיים! מיד הפנו כולם את פניהם למערב, ואמרו בכובד ראש ובשמחה גדולה, כאילו רבם לפניהם, לחיים רבה!